זה בזכותי. או שאנזליזה, או שאנזליזה, או סו... או, לא, אתה צריך לדעת במילה גם. או שאנזליזה. אל תשאירי. לא, אתה ממש פרדע מהלכת. מה שבא לך? הגענו לפרנסואה. פרנסואה, ואנחנו מגיעים, ומי מחכה לנו שם? אונאמור משארי! והיא כל היום עושה בייביסיטר על צרפתים בנתניה, אז היא יודעת צרפתית, קורסון, נה נה נה. או שון זה לי זה, או שון. סולי, סולה. די, אנחנו ממהרים, אבל די! לא רוצה דנית, לא מקשיבה לך. איך אומרים את המילה הזאת? סולפה בייב! את כל אלה ביחד, או שון זה לי זה, ואתה רק את זה, ואני אצטיין. סולי, סול פי וי. סולפה וי, כן. סולי, סול פי וי. או שון זה לי זה. או שון זה לי זה. או שון זה לי זה. עמידי הוא אמן וי, אימא תוץ, קובובלה, או שאנזליזה. וואו! אמרתי לה. Bienvenue en France. אז בהתחלה חשבנו זה יהיה ממש קל, ולא, זה בכלל לא היה קל. או שאנזליזה, או שאנזליזה. איך שרתי? אנזליזה. אידי הוא אמין אבי, טוץ קובוב לה. או אליזה. או שון זה לי זה.